מסי בי מקצוע. מסי בי מקצוע. עם ג'וני פרידמן. כן, הנה הוא חוזר שוב, ג'וני. אז כמו שראינו, צלם אירועים לא כל אחד יכול, וכנ"ל, אותו כנ"ל לגבי סטאז'ר, ג'וני, אתה באת לפה כולך מפומפם. אני מת, בטח, אני מת לעבוד פה כבר. אתה רואים את ההתרגשות? לגמרי, לגמרי. שמעתי טל ואורן, אמרתי, מה, אני לא אעבוד פה? אני חייב לעבוד פה, כאילו, מה זה? אבל החלטנו גם לשלוח אותך למקומות שאולי כן יסכימו לקבל אותך למקרה שאנחנו נראה שאתה פחות מתאים. נכון, נכון, אין ספק. אז לאן נשלחת הפעם? אז נשלחתי הפעם לרפואה אלטרנטיבית כזה, רפואה סינית, של מקום שנקרא בראשית. במצפה רמון? רפואה מהשורש, כאילו. לא, לא, רפואה מהשורש. פה באריאל, אה? כן. אוקיי. סביר. סביר, כן. אוקיי, סבבה. היה אחלה דווקא, אבל נראה. היה אחלה. אוקיי, בוא נראה. יש סיכוי שכאילו... בואו נראה ונשפוט. בואו נראה. תתפשט. בואו נראה. טוב, אז יום חדש, אה? צריך למצוא עבודה. פה באריאל, חפש. מה זה בראשית? ריפוי מהשורש. אני יכול לרפות מהשורש. מה נשמע? שלום וברכה. מה שלומך? מצוין. שחר, אני ג'וני. מצוין. אז באמת שאתה יכול לעזור, שלחו אותי לחפש עבודה, ונתקלתי עם המקום הזה, אמרתי, וואו, אני יכול להיות גם דוקטור. אה, יכול להיות, יש לך ניסיון בתחום? אתה יודע. בוא נבדוק אותך, זה חדר הטיפולים שלנו, חדר הניסויים. אוקיי. מיטת ניסויים. כן, יש לנו פה כמה כלים שאנחנו משתמשים בהם. במהלך העיסוי, יש לנו את השמן, את מקל הבמבו כזה שאתה מחזיק. יש לי פה מטופל, אני בטוח שהוא ישמח לעיסוי בארבע, אלא אני אגב איך אתה עובד. Let's see, we can do it. אוקיי, אנטומיה קצת, אתה מכיר פחות או יותר. זה אגב. איזה כלי אגב זה שאתה משקודם? מערוך, לא? מערוך. מקל במבו. כן, מקל. כן, זאת אומרת, אתה מקבע אותו הרבה פעמים, ו... מתחיל להניע אותו, ורואה את האפקט שזה עושה, אוקיי? אתה יכול לקבל, כן, רק שלא תשבור על הצוואר. דעת, דעת, דעת. כן, עכשיו צעקות מצורית מהגבוע. טוב, מה, זה אחלה? סימן, זה לא, לא, זה קורה לי. אז קיצור, אז... שאתה צריך להוריד טיפה את הלחץ. מאוד חשוב שתהיה קשור. אנחנו מתחילים לפזר את השמן בצורה אחידה. כן. אוקיי? וואו. זה בצורה הזו. כן. מתחיל באזור העליון. אוקיי. פה? כן. נמור אותו בצורה טובה ככה, שלא יותר מדי ולא פחות מדי. זה... קצת יותר מדי. הופ, הופ, הופ. דאפ, דאפ. זה לא טוב? כן, אתה רוצה לתגן אותו? כן. אז אני אעשה קודם. הופ. ככה. יותר בעדינות. אני חושב שהבנת את זה, אה? פחות. לא, לא טוב. טוב, אז אם עכשיו אתה יודע... זה אני עשיתי? תופס לו את הגב ככה. מחיצת לחץ חזק רק על הכוס עצמה. יפה. בום. בום. עכשיו תריץ אותם קדימה ואחורה. יותר הכיוון. מצייר לו כזה א' ו'. אוקיי. איך תודה, נכון? קיבלת את העונה? אני אחזור עליך לגבי זה. טוב, אל תשכח. כן, אני לא אשכח. תודה. אני לא אשכח את זה אף פעם. תודה רבה, שחר. ידיים, שום מניעות. האמת? בשבילו, לא נראה לי שהוא בא מהתחום, לא נראה לי שהוא אי פעם נגע בבן אדם. נראה לי שהעבודה עם המערוך והשמנים יותר מתאימות למטבח, יש לו יד יותר למטבח מאשר לייסויים. הוא גורם נזק גם לעצמו וגם לאחרים, אז אני חושב שזה פחות בשבילו. פה הוא לא יהיה. נראה לי שזה היה טוב. היה לי עוד הצלחה.
וואו, וואו, אנשים אוהבים אותי. זה כיף. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.